אתה יכול לעשות הכל אם יש לך מספיק רוח חג מולד. בגלל ש... אולי נתקענו כאן בתוך הכלוב, אולי ננעלנו במחסן עלוב, אך יש אוויר קסום פה מסביבכם, ויש לי רק דבר אחד לומר לכם. זה מצליח, בון! תמשיך לשיר. או, אנחנו נמלטים הלילה, השזיפים ההם רוקדים. בכלוב הזה אין וי-פיי ואין בו שירותים, ולמה אני לא לובש בגדים? כן, אנחנו נמלטים הלילה, אותי לא יעצרו שום סורגים. אם הרעים יגיעו, כדאי שיברחו, שילמדו איתי לא מתעסקים. אז אנחנו נמלטים הלילה, אפילו אם אני מעט שמנמן, הו הו! ולילדים בבוקר לא תהיה סיבה לבכות, כי אנחנו נמלטים עכשיו מכאן. חשבתי שזה יהיה מוצלח יותר.